והפעם בואו נדבר על אביזרי אופנה, על כיס פשוט שנולד מצורך בסיסי והפך עם השנים לסמל של סטייל ומעמד. הידעתם שבמאה ה-17 האופנה התאפיינה בסמלות גדולות ונפוחות, ומתחתיהן הסתתרו כיסים גדולים נפרדים מהשמלה. בתוכם הן נשאו את עולמן, חוטים, מספריים, מכתבים, יומנים. בסוף המאה ה-18, עם המהפכה הצרפתית והמעבר לשמלות הצמודות, הם הפכו לקטנים ותפורים על הבגד עצמו. ואז, בתחילת המאה ה-19, הכיסים הצטמצמו ונולדו להם העתיקים. הם היו קטנים ועדינים ממש כמו תכשיט, ומהר מאוד הם הפכו לגדולים ולהרבה יותר מזה. הם נהיו סוג של אמירה וסמל למעמד. במאה שלנו, התיק ממשיך להתפתח, והוא לגמרי חלק מהסטיילינג, הוא ממשיך את הלבוש. קולקציית החג שלנו מלאה בתיקים וכיסים ממגוון סוגים, ועכשיו היא מונחת על המדפים בחנויות ובאתר. תיק הוא לא רק אביזר אופנה, הוא הביטחון הקטן שמלווה אותנו לכל מקום.